אוקיי חברים שלי, אני אתן לכם שתיים במחיר אחד, אתם תקבלו את הסרטון השני באותו היום. יש לנו פה דגים בעולם המחירה, דגים שמוכנים, חלקם חדשים, חלקם קצת ותיקים, ומוכנים לצאת לחברים במחירים טובים כמובן. אם תרצו, אין זו אגדה, אפשר לעשות לכם מבצעים נחמדים, אפשר להתקשר לשייקי או אליי, אנחנו נרקום עבורכם את המבצע המתאים והמשתלם ביותר, כדי שגם תקבלו דגי איכות וגם תהיו מרוצים מהמחיר בהתאם לאיכות, שאנחנו כמובן משדרים רק על איכות. כולם כולם דגים ישראלים, כולם כולם מושבחים פה אצלנו, ואנחנו ניתן לכם ליהנות במחירי מבצע מדגים ברמה ישראלית טובה, איכותית, שחבל על הזמן. אז כולם באמת באמת מוזמנים, מי שרוצה בלו טיטניומים, בלו סקורפיונים, יודע את הטלפון, יכול לפנות גם בהודעה, גם בטלפון, שיהיה וואו וואו וואו.